אז קודם כל תודה רבה גם לדנס וגם כלכליסט שכל שנה גם עושים את האירוע המדהים הזה וגם את הדירוג, אז המון תודה. אני חושב שהסיפור של הדירוג, של הקפיצה של מייקרוסופט, לפני שנתיים היינו מקום 13 ושנה שעברה מקום שלישי והשנה מקום ראשון, אני חושב שהוא בעצם מספר סיפור, את המהפכה שעוברת מייקרוסופט, לא רק בארץ, בעולם. אני חושב שרובכם מכירים ורואים אותה, זה בעצם מהפכה תרבותית, מארגון שהיה We Know It All, לארגון של We Learn It All. ואני חושב שכדי באמת להיות ברשימה הזאת, ב-50 מקומות, במקום הראשון, במקום השלישי, במקום ה-13, אני חושב שיש חשיבות בהייטק לשלושה דברים עיקריים. הראשון זה קודם כל להציב אתגר מקצועי. לתת לאנשים לעסוק בשיא הטכנולוגיה, להתעסק בחדשנות, לאתגר אותם יום-יום. הדבר השני שזכינו לעשות זה האימפקט המשמעותי. אני חושב שבמייקרוסופט, אחד הדברים הכי מדהימים, שגם מישראל, למרות שאנחנו צוות מרוחק, אנחנו מובילים ביזנס שלם שמשפיע על מיליארדים של אנשים, והאימפקט הזה הוא מטורף ומרגש את העובדים שלנו. ואני חושב שהדבר השלישי, שזה די מדהים לראות אותו משתנה, אפילו אני ראיתי אותו בתקופה הקצרה שלי כמנכ״ל, ראיתי את השינוי הזה שקורה, אני חושב, בכל הייטק, אבל בוודאי במייקרוסופט, הוא החשיבות של החיבור לחברה שלנו ולקהילה שבה אנחנו חיים. אני חושב שהדוגמאות מהשנה האחרונה יכולות להיות בחיבור של עולם ההייטק לקהילה הלהט"בית, למענק הפונדקאות, למאבקים נוספים שראינו את הקהילה, את קהילת ההייטק נרתמת אליהם. דבר אחד שאני אשתף בסיפור פשוט מרגש מהיום, אחד הדברים שעשינו בחודשים האחרונים הוא לקחת בעצם את עובדי הקבלן שלנו ולהעסיק אותם בעבודה, בהעסקה ישירה. והיום, משהו שבאמת באמת באמת מרגש אותי שקרה היום, חתמתי על הצעת עבודה למישהו שעבד כעובד קבלן 10 שנים עבור מייקרוסופט, והבן אדם הוא בן 83, הוא הולך להיות העובד המבוגר ביותר של מייקרוסופט, הוא הולך להיות עובד בישראל. אז זה באמת החיבור החברתי הזה, הוא מאוד מאוד מרגש, וזה באמת מדהים לראות את הקטר של ההייטק, שלא מוביל רק את הכלכלה, אלא יכול להוביל גם את החברה הישראלית. אז באמת, אמנם אני המנכ״ל מייקרוסופט, ואני נמצא פה, ואני מקבל את כל השבחים והכל, אבל באמת זה עבודה, וכל הדירוג הזה, והקפיצה בדירוג, היא שייכת לאנשים שלנו, למנהלים ולאנשים, וכל מה שהייתי צריך לעשות בשנה האחרונה, זה רק להקשיב להם. אז תודה.